שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. אז היום אני הולכת להציג בפניכם עוד סרטון שיצרתי עם לוריאל פרופסיונל, והפעם זה לוק של הצמה המרושלת הזו שנותנת מראה כזה סופר נסיכתי וכתר צמה, שאגב זה מאוד מאוד הולך בתצוגות האופנה של החורף. מי שראתה לפני כמה חודשים היו את התצוגות אופנה של החורף, הפאשן וויק, והצמות השתוללו שם, אז זה לגמרי הלוק לחורף הקרוב. את המראה הזה של הצמה המרושלת יצר גילי בר, שהוא מעצב שיער כאילו היסטרי, הוא כזה חמוד, והיה כל כך כל כך כיף לצלם איתם, ובאמת שנהניתי מכל רגע, ואני חושבת שהמראה הזה להיט, פשוט להיט. אז אם בא לכם ללמוד ולראות איך גילי יצר את המראה הזה, וגם יש הגרלה בסוף, אז תמשיכו לצפות. הסופי של הלוק של הצמה המרושלת, אני מתה על זה. אני חושבת שהשיתוף פעולה עם לוריאל פרופסיונל כזה מגניב, וגם הצילום וכל היום כיף הזה שעשינו ביחד את הסרטונים האלה, וככה לוריאל פרופסיונל ואני מעניקים לחמש זוכות את כל המוצרים שהשתמשו כדי לעשות לי את הצמה המרושלת. אז אני אציג לכם קצת את המוצרים ואני אסביר לכם גם על המוצרים, אם מישהי מעוניינת ככה גם בנפרד לדעת מה כל מוצר ומוצר עושה. אז המוצר הראשון זה הפרש דאסט, וזה בעצם השמפו היבש של לוריאל פרופסיונל. זו לא פעם ראשונה שאתן רואות אותי משתמשת בשמפו היבש הזה. האמת שזה אחד השמפו שמפועים היבשים הכי טוב שהשתמשתי בהם, בגלל שהוא לא עושה את השיער שומני. תתפלו, שמפו יבש אמנם סופח את השומנים, אבל יש שמפועים יבשים, ספרי שמפו יבש, שפשוט משאירים את השיער כזה גריסי ומלוכלך. זה, אין מצב שזה קורה איתו, זה פשוט הלוקז'רי של השמפועים היבשים. התפקיד שלו זה בעצם לתת מרקם לשיער, לתת קצת ווליום, קצת נפח לשיער. זה לא רק כדי לספוח שומן כשלא בא לכן לחפוף, זה גם כדי ליצור קצת ווליום וכדי שיהיה קל יותר לעצב את השיער, ובגלל זה השתמשו בפרש דאסט. המוצר הבא גם מסדרת טכני ארט, וזה ה-Wild Stylers. זה ספרי קיבוע שגם נותן את הנפח. הוא עשוי מהפקה מינרלית, ככה שהוא נותן עוד נפח לשיער ועוד מרקם לשיער, במיוחד כשאנחנו רוצים לעשות צמה ואז יש חיכוך יותר גבוה בין השיערות, אז אנחנו רוצים משהו כדי שיאחד ולא ייצור פריז, שלא ייצור פשוט חשמל סטטי. ומה שהדבר הזה עושה זה פשוט בונה טקסטורה לשיער, ואז אפשר לאבד את השיער עוד יותר, ככה שאם בא לכם איזה עיצוב שיער עם ווליום וכזה הכי ובבום, בהחלט הייתי הולכת על הספרי המייצב. מה עוד שהוא משמר את המרקם הטבעי של השיער ולא שובר אותו, כמו שחלק מהספריים פשוט עושים, זה פשוט נותן לי עוד טקסטור על השיער, עוד ווליום, פשוט לעשות ובבום. המוצר הבא שגילי השתמש על השיער שלי זה המיתיק אויל, שזה בעצם שמן הזנה לשיער ולא רק. מה שמיוחד בשמן הזה זה שהוא לא משאיר את השיער שומני, אלא פשוט נותן לו מעין שכבת ברק כזאת, כדי שהצמה תראה יותר מבריקה, יותר גלם, בדיוק כמו שאנחנו אוהבות. וזה שמן שיש בו המון מינרלים, המון הזנה לשיער. מי שיש לשיער פגום, יבש, שיער שפשוט צריך את הבוסט הזה, זה שמן שבהחלט יכול לעזור לה, במיוחד בקצוות, כשזה האזור שהכי נסע
נשרף בקלות בשיער, אז הוא מאחד את הקצוות של השיער, ובעצם נותן שיער הרבה יותר בריא, הרבה יותר חזק והרבה יותר גלם. ולמוצר האחרון שתקבלו זה הסופר דאסט, וגם זה גילי השתמש לי בשיער. עכשיו זה האבא והאימא של הוואבאבום, כאילו כל מה שידענו על הוואבאבום לפני כן, זה האבא והאימא של הוואבאבום. מה שההפקה הזו עושה, זו בעצם הפקה שנותנת נפח לשיער, שומרת על המרקם של השיער ועושה אותו מט. אנחנו לא רוצים שורשים מבריקים, אנחנו רוצים שורשים מט, אבל עם זאת השמן נותן לנו את המרקם הזה של הגלם. הסופר דאסט יכול ללכת לא רק על צמות, הוא יכול פשוט ללכת על כל בייביליס שאתן עושות, על כל שיער נפוח שאתן רוצות לקבל, את הנפח היפה הזה ששמור לכוכבות הוליווד, אז זה ייתן לכן את הנפח הזה. מה שעושים איתו פשוט מגיע כמו פלפליה, אז מפזרים טיפה מההפקה הזו על כפות הידיים, ומעשים את זה לתוך השורשים, ומה שזה עושה זה פשוט מעניק סופר נפח, מבלי לסרק את השיער הפוך. יש בנות שמסרקות את השיער הפוך כדי להעניק להם נפח בשיער, זה המוצר בשבילכן. אז 5 זוכות הולכות לזכות בארבעת המוצרים האלה מסדרת לוריאל פרופסיונל. כל מה שתצטרכו לעשות בהגרלה יהיה כתוב למטה בתיבת המידע. אז תבדקו אותה ואל תשכחו לעקוב אחרי כל השלבים, אני בודקת אותם. אני מקווה מאוד שנהניתם מהמראה של הצמה המרושלת. אפשר ללכת איתו ככתר, אפשר לעשות, לפזר את הצמה ולעשות כזה ווליום בשורשים, מה שבא לכן. אני אוהבת אתכן מלא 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 מלא, ונתראה בסרטון הבא. ביי!